מאוד התרגשתי גם בדרך לפה ופרפרים בבטן כאלה, אני נוסעת, שומעת שירים ו... מה את שומעת? כל מיני שירים באנגלית שמעתי, סיה אני שומעת, ריאנה. היית בזאת את הבאה לאחרונה? לא, כי לא היה לי זמן, האמת אני כל היום בהופעות וחזרות והקלטות וסקיצות והופעות בלילה והיום שלי עמוס מעין. עמוס. יש איזה מנהג שאת אוהבת לעשות בכניסה? לעלות ברגל ימין. אה, זה מביא מזל? לא יודעת, לי כן. איך את, שאלה אחרונה, איך את מסכמת את השנה האחרונה? ואיך את זמרת השנה, עמדת על אלבומת קיסריה? אני מסכמת את השנה מאוד מאוד טובה, בגלל שעשיתי מאמצים והשקעתי את כל החיים שלי בעבודה על האלבום הראשון, והאלבום הראשון תפס, והאלבום השני תפס תאוצה שבכלל לא מובן מאליו, ותודה רבה לכולם על זה. והשאיפה שלי היא להגיע לקיסריה בזכות עצמי ולבחור כרטיסים בזכות עצמי ולהוציא עוד המון אלבומים. בעזרת השם שזה יקרה. כן, ובריאות זה הכי חשוב.